הוא יצא גשבורך לזקס ישראל, ויחיל ומתוירים מצווס, כן? אז שאלם את השאלה, הראשון אם שאלם, מה זה הרבו? מה זה הרבו? איזה מספר שיהיה, כל פעם, אם יהיה מאה, שאלם, לא מאה, אם שאלם יהיה אחד, לא מאה אחד. הוא נותן למצווס, מה שיהיה, זה מספר, לא? מה זה הרבו? כאילו, אתה החלטת מה שמספיק 200, הוא נותן להם 613. מי אמר לך שצורך 200? אולי צורך אלה ומיית להם. אבל הרב מסביר, הרבו זה לא המספר. אחד את מספר, מה שיהיה, כל פעם תשאל לא מה המספר הזה, כן? ארבע פרשת בתפילין. לא מה ארבע, לא מה שלוש. מי אמר שצורך להיות שלוש? ולא מה ארבע, אולי חמש, אולי שש. לא אפשר לשאול כזה שאלה. הרבו הפשט אחרת. אם כל המצווה זה תכל של המצווה זה ביטל, בצוואי אנשים מלכאים, לירס הווי, כל החיגמה לירס הווי. עוד לא מה יש בכל מצווה תוכן אחר, זו השאלה, הרבו זה לא המספר. תפילין זה עם שבת המוח, תפילין של ראש מתאב המוח, תפילין של יד, הלב, ודלב מינם זה, ומצווה זה, כל מצווה יש לו תוכן אחר, כל מצווה יש לו תוכן, יש לו משמעות. ברוך נעס, באוילם ייחודים, בכל הכסברי, כל מצווה, או איזה ייחוד אחר למעלה, ייחודים אחרים. בשביל מה יש כל הפרוטים האלה? זה ההרבו. התחת שכל מצווה דבר אחד, ביטל הקדוש ברוך הוא, זה סוף סוף של דור, זה התכלס. כל מצווה שלו אותו תוכן. אבל זה לא ככה. כל מצווה יש לו תוכן אחר. זה השאלה הרבו. התשובה היא, לזכרס את ישראל. לזכך. אם יהיה כל מצווה, אם אין תוכן במצווה, אז חסר הריחוך. אז צריך לזכר את המוח, תפילין של ראש, זכר את הלב, תפילין של יד. כי במצווה יש עוד תוכן, בנוי סבל הזה שמצווה היא ביטל, יש בכל מצווה זיחוך פרוטי. זיחוך פרוטי באודום, בנפש, למה אלה ייחודים, ייחוד כזה וייחוד כזה. אדם מניח תפילין, אז הוא מזכר את הקלף ואת הדיוי. ואדם מקריא דלת מינים, הוא מזכר את הצומח, מדיח את כל דבר.